שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אתם חיים שלי, האור שלי, הלב שלי, הלב שלי, הלב שלי. די, זה מאחורינו. נשמות שלי, אוי, שנתיים, יום יום. חיים שלי, כפרון עליך, הלב שלי, חזור לי החיים. תודה לאנשי שהחזיר אותך חי. תודה.